על ג'סטין ביבר, שמעתם? נער, ילד, קנדי, זמר שהפך מגה סלב, מולטי מיליונר, דרך הרשת. למעשה לא צריך היום אפילו כישרון מיוחד כדי שגם לכם יהיו מעריצים. ליאור פרידמן הלך לפגוש את הסלב של הווב, שזה סלבריטיז. ואתם באתם מבאר שבע? לא פספסתם כלום. אף כוכב בינלאומי גדול לא ביקר כאן השבוע. רוב הסיכויים שבחיים לא שמעתם על שני הילדים האלה. בטח לא אם אתם מעל גיל 16, אבל לא מעט ילדות חיות ונושמות אותם. זה היה החופש הגדול של יאיר ויואל. אחד רקדן ברייק דנס, השני שר ומנגן. בגיל 15 שני הילדים מרעננה כבר עודפים מעריצות ובעיקר גורפים לייקים בפייסבוק. כן, לייקים. ככה עושים היום דברים. אני אוהבת אותך, מאוהבת בך, אתה כל העולם שלי נסיך, תגיד לי שגם אתה אוהב אותי. יואל, אני אוהב אותך. יאיר, איך את? אנחנו לפחות 3 שעות ביום בפייסבוק, עונים להם ומדברים איתם. פעם זה השעה נגיד, עכשיו זה... כאילו זה גולש, אתה מנסה להיות שעה, אתה לא יכול, זה לבד אוטומטית, אתה מגיע לפחות 3 שעות עד שאתה כאילו עונה לכולם. סלבריטיז, יש דבר כזה, בארץ עדיין לא הכרנו את זה עד היום, זה כוכבים שהתפרסמו דרך האינטרנט. הפעם הראשונה להבדיל מכוכבים אחרים, החבר'ה האלה יום יום שעה אחרי שעה עונים לטלפונים, לשיחות באינטרנט, לוידאו צ'אטים, הם עונים למעריצות, הם נמצאים שם בשבילם והם מחזירות אהבה. שאר הילדים שרוצים להיות כוכבים בגיל שלהם מפנטזים על אודישנים לכוכב נולד, אבל השניים האלה עשו את המסלול העוקף. בלי מרגול וצביקה, עם פייסבוק, טוויטר ויוטיוב, ועם יחצן צמוד שמעדכן על הטלנטים שלו כל הזמן. עם התוצאות, כמו שאומרים, אי אפשר להתווכח. הלו. שנייה, יש לי ממתינה. הלו? על מעריצות באמת גדול. אני כבר צריך להחליף מספר. רגע, יש לי עוד שיחה שנייה. כי אם אני עונה לאחת, אז אני צריך לענות לשנייה וזה שלישית. אוקיי. ביי, יום טוב. כל הזמן הטלפון מצלצל, בלי הפסקה, אין לנו שעות, לפעמים 2 בלילה, בכל רגע. והמודל שלפיו הם עובדים, ניחשתם נכון, מגיע מאמריקה. קוראים לו ג'סטין ביבר, ויש, איך נגיד את זה בעדינות, קווי דמיון. גם כאן אגב אין צורך להתבייש שאתם לא מכירים אם אתם לא ילדה בחטיבת ביניים. בגיל 16.5 ג'סטין הצעיר מקנדה כבר מכר מיליוני תקליטים, הופיע בכל תוכנית טלוויזיה אפשרית. You do a lot of flirting for somebody who's 16 years old. הוא כנראה תופעת הרשת הכי מדוברת בעולם. Look at that, I'm on your Twitter right now. We can be Twitter friends, all right? All right. Hey, what's up guys? This is Justin Bieber here. גם ביבר צמח מהאינטרנט. מתחזק קשר קבוע עם המעריצות והמעריצים, עם מיליוני עוקבים וחברים. בפופולריות של הסרטונים שלו מתחרה רק ליידי גגה, ואין אומן הוליוודי שלא רוצה להופיע עם הילד והפוני כדי לקבל קצת מנתח הקהל הכי נחשק היום. ילדות שמוכנות לבזבז את הכסף של ההורים. Bieber, sorry, is German for basketball, true or false? גם אם לפעמים בסוף עומד מאחורי האופרציה הזאת ילד בן 16 שבהחלט לא סיים עדיין תיכון. German? German. So that's the Kiwi accent going on there. German, you know? German. I don't know what that Let me means. look here. German. German. Is German for... I don't know what that means. Okay, we don't... don't say that in America. אבל זה מוכר, מאות אלפי נערות בעולם כבר הוסיפו את השם ביבר לשם שלהם בפייסבוק כדי להוכיח נאמנות לאליל. זה מה שקרה גם בארץ עם התחליף המקומי. אני לא רוצה להיות כמו ג'סטין ביבר, אני רוצה להיות אני, כאילו יואל גלייזר. וכאילו אני גם לא רוצה שיזכירו שאני דומה לו פה ושם, כאילו לפעמים אומרים את זה, וכאילו לא יודע, אני לא אוהב את המוזיקה שלו. כמעט בכל מדינה יש כזה ג'סטין ביבר, ארגנטינאי, ברזילאי, בחור שנראה קצת דומה. החבר'ה האלה יש להם גם כישרון בנוסף למראה שלהם.
יאיר ויואל התגלו בשנה האחרונה ועשו את הפריצה שלהם בחופשת הקיץ, כל אחד בזכות כישרונו שלו. אנחנו באמת שרצינו בשבילו חיים יותר רגיל. בגיל שנה, מתי הוא בן שנה התחיל להיות דוגמן, והוא יודע כבר איך לעשות הפוסות, הוא נולד להיות כוכב. אנחנו מנסים כמה שיותר לייצר תוכן וכאילו לא לאבד את זה ולנסות להגיע לכמה שיותר חברות ולעשות דברים כאילו יש עוד הרבה דברים בדרך שאנחנו מתכננים לעשות. רוב התוכן שהם מעלים היום מסתכם בסרטונים קצרים, בתגובות למעריצות בפייסבוק ובצ'אטים בווידאו. מה קורה אנשים? הלו? מה קורה? כן. בסדר. קל להגיד שזה הנוער הרדוד של ימינו, אבל אולי בעצם שום דבר לא השתנה. לא רק המוערצים אוהבים את ההערצה, גם אנחנו אוהבים להעריץ מישהו, לא משנה מה ובאיזו תקופה. אני חושב שיש באינטרנט היום המון דברים שהם זוכים להערצה, ואני בכוונה עושה את המרכאות האלה, כי זו הערצה מאוד רגעית. בואו נראה את הידיים של כולם, גבוה גבוה, קרנבל גדול, עם כולכם. פעם ראשונה שהריצו אותי, שזה רגע שאני לא יכול לשכוח, הייתי בגיל 12, נסעתי עם כל הכיתה שלי, כיתה ו' לטיול שנתי, ופתאום לא יכולתי לצאת מהאוטובוס. לא היה כל כך גדול. אני לא כך מסכים איתך שזאת הערצה. ומנגד יש עוד כמה דברים שאפשר לעשות בקיץ, אפילו אם יושבים מול המחשב. בקייטנה של iDigital למשל, הילדים למדו לשחק, לצלם ולערוך סרטים משלהם, והם לא רצים בהכרח להעלות אותם לפייסבוק. כן, אני סגרתי. כי זה ממכר וגם זה... אין לי זמן לזה כל כך. אני מעדיפה להתמקד בספורט שאני אוהבת, בכדורסל. זה לא שצריך לאסוף מלא לייקים ומלא תגובות, וואו איזה מהמם, וואו איזה מהמם. זה כיף לשתף את זה עם העולם, גם לא חייבים לשתף הכל. האינטרנט קצת משטיח את הדבר העיקרי. וזה צריך לבדוק באמת האם אנחנו צופים במישהו עם כישרון מיוחד. כי בסופו של דבר התוכן מנצח והכישרון מנצח. האינטרנט גם יכול להיות מאוד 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 מסוכן למי שלא מתכונן לזה ולמי שבסופו של דבר רק רוצה להיות מפורסם, רק רוצה שיאהבו אותו, רק רוצה שיעשו לו לייק. רגע, את באה לעזריאלי? ב-2010 זה כנראה עובד אחרת. יואל ויאיר מודיעים בפייסבוק על מפגש מעריצות מאולתר בעזריאלי, והמעריצות באו. ואולי ג'סטין ביבר ושני הילדים מרעננה רק כאן כדי להזכיר לכולנו שאנחנו חיים בתרבות הלייק. תראה את העמוד שלי. זה הבקשות חברות. יש לי 1023 בקשות חברות. אני אראה לך עכשיו את ההודעות. 3,408 שלא נקטרו. 3,408. זה מדד גמיש יותר גדול זה לפי מספר החברים? לפי המעריצות, כן, משהו כזה. לא רק ילדים כוכבים, גם חברות מסחריות, אומנים בעלי שם, אפילו פוליטיקאים התמכרו כבר לגילוי החיבה האולטימטיבי של זמננו, לסיפוק המיידי. רגע לפני שהם מתחילים תיכון, מסתבר שיש מה ללמוד גם מבני